שלום, כאן רנן הרטמן, מנכ"ל ומייסד של הקריה האקדמית אונו. אני שמח להציג את הקמפוס הרב תרבותי הראשון בישראל. מקום בו כל אזרחי המדינה לומדים יחד. מקום בו ניתנת לכולם הזדמנות שווה להצליח. הסטודנטים שלנו מייצגים את הפסיפס הרחב של החברה הישראלית. חילונים, דתיים, חרדים, מוסלמים, נוצרים ודרוזים. זה לא קורה לבד, אלא באמצעות עבודה קשה היוצרת תרבות של למידה בה כולם מכבדים את האחר, למרות הבדלים במוצא, דת ודעות פוליטיות. זה דורש המון עבודה. זה דורש סבלנות, סולידריות וחזון. באונו לומדים עם האחר, על האחר. ייסדנו את הקריה האקדמית אונו ב-1995 עם לימודים מתוך קרוון. כיום אנו המכללה הגדולה ביותר בישראל, עם למעלה מ-20 אלף סטודנטים. מחציתם הם דור ראשון להשכלה גבוהה במשפחתם. 4,500 סטודנטים חרדים, 800 סטודנטים יוצאי אתיופיה, 4,000 סטודנטים ערבים ישראלים, מעל 44 אלף בוגרים, 83% מועסקים בתחומים שבחרו ומובילים את השינוי בחברה הישראלית. הסגל המגוון שלנו, המצטיין במחקר ומתמחה במחקר רב תרבותי יישומי, נבחר על ידי הסטודנטים לסגל הטוב ביותר בישראל שנה אחר שנה במשך 6 שנים ברציפות. הארכיטקטורה של הקמפוס החדש שלנו משקפת את החזון החברתי שלנו. על פני 40 דונם נמצאים אולמות וכיתות הרצאה מתקדמות, מתחמי ספורט ומוזיקה, לאונג'ים לסטודנטים, קליניקות הפתוחות לקהילה, מרכזי סימולציה מתקדמים, מתקנים ותוכניות אקדמיות לאנשים עם מוגבלויות. הקמפוס החדש יהיה הבית של סטודנטים מהפקולטאות מנהל עסקים ויזמות, משפטים, חינוך וספורט, מדעי המחשב וסייבר, מקצועות הבריאות, מדעי הרוח והחברה. אנו מעניקים מלגות כך שלכל סטודנט תהיה הזדמנות שווה להיכנס לשערי האקדמיה. אנו מזמינים אתכם להצטרף לחזון שלנו, שמשקף את התפיסה כי אונו היא בית לאקדמיה שוויונית, מקום לכל הישראלים והסטודנטים שעובדים, חיים ובונים את העתיד של ישראל.